היי, הסרטון הבא יהיה על נגזרת מכוונת, אנחנו נראה קצת חישובים לפי הגדרה, אז בואו נראה ככה את התרגיל. התרגיל הוא נתונה הפונקציה fxy ששווה אם x ו-y שונים מ-0,0 ל-x בריבוע y חלקי x ברביעית ועוד y בריבוע, אם xy שווים 0,0 אז היא שווה 0. יש לי חמישה היגדים שנוגעים לנגזרות מכוונות, הראשונה בכיוון 1,0, השנייה בכיוון 3,0, הרביעית בכיוון 0-1 והחמישית בכיוון 8-6. יש לנו תשובה פה שאומרת שיש יותר מתשובה אחת נכונה. את כל אלה נבדוק, אבל לפני זה, היות ואנחנו רואים פה פונקציה מפוצלת, ופונקציה מפוצלת בנקודת פיצול היא לא תמיד דיפרנציאבילית. ואם היא לא דיפרנציאבילית, אני לא יכול להשתמש בה, יש איזושהי נוסחה בנגזרות מכוונות במקרה שהפונקציה דיפרנציאבילית, אני לא יכול להשתמש בנוסחה במקרה שהיא לא. יש לי פה נקודת פיצול, אז בהחלט יש חשד רחב שהיא לא תהיה דיפרנציאבילית. ומכל הדברים שאמרתי, אם אנחנו במצב כזה, אנחנו נהיה חייבים לעשות לפי הגדרה את הנגזרת המכוונת. ובשביל זה בואו ככה נזכיר כמה עניינים. קודם כל צריך וקטור כיוון. לצורך העניין אנחנו צריך להיות וקטור מנורמל, כמו שאתם רואים. אם הוא לא מנורמל, תנרמלו אותו. כן? איזה כיוון שנדים לכם, אתם תצטרכו בסוף לנרמל אותו. אם זה המצב, אז בהינתן פונקציה fxy שמוגדרת בסביבת נקודה, הנגזרת המכוונת שלה בכיוון u, כתבתי המנורמל, אבל זה לא משנה, גם אם תכתבו לי u רגיל, אז פשוט תנרמלו אותו לתוך הנוסחה. אז אם זה המצב, זאת הנוסחה שלי. הגבול a שואף ל-0, f של x0 ועוד alpha h, פסיק y0 ועוד beta h, מינוס fx0 y0, חלקי h, שהאלפא ובטא זה הוקטור אחרי הנרמול u, הקורדינטות alpha ובטא. אוקיי, כמה הערות. אם זה בכיוון הנגזרת המכוונת בכיוון 1,0 או 0,1, אז זה פשוט הנגזרות החלקיות לפי x ולפי y בהתאמה. החלפה, אם תחליפו וקטור לא מנורמל וסתם וקטור, זה לא ישנה את החישוב, אתם תצטרכו לנרמל ואז פשוט להכניס את זה כאן לגבול הזה, אחרי הנרמול. anyway, כמו שאמרתי לכם, גם אם נותנים לכם וקטור מנורמל, תנרמלו אותו בשביל להכניס אותו לנוסחה. אוקיי, בוא נחזור לתרגיל שלנו. ואני אתחיל עם הסעיף הראשון, עם אמרו לי לחשב את הנגזרת המכוונת בכיוון 1,0, זה בעצם אומר לי לעשות את הנגזרת של f לפי x, נגזרת החלקית לפי x, כמו שאנחנו רגילים, אז בואו ככה נדבר על זה, 0,0 היא אומנם נקודת פיצול, אני לא יכול לעשות סונת לפי התיכון, אז אני אלך להגדרה של הנגזרת לפי x, הנוסחה אומרת ככה, נגזרת לפי x בנקודה 0,0, זה לפי הגדרה, כמו שאמרתי לכם, זה נקודת פיצול, אז בטח לא יודע שהיא ישר גזירה או משהו כזה. אז היא שווה לאלים h שואף ל-0, f של h פסיק 0 מינוס f 0 0 חלקי h. אם הגבול הזה קיים, יש נגזרת חלקית לפי x, ואם לא, אז לא. בוא נעשה את זה, f 0 0 זה 0, אוקיי? f h 0, נציב את זה, זה h בריבוע כפול 0 זה 0, הקיצר חלקי h ברביעית, לא משנה, זה 0 לממונה. ו-0 חלקי h זה 0. טוב, הנגזרת החלקית לפי x בנקודה 0, 0 היא 0. אז אמרו לי, המשפט הראשון, הנגזרת בראשית בכיוון הוקטור 1, 0, שזה הנגזרת לפי x, כמו שאמרנו, היא 0, ולזה התשובה היא נכון. זה עוד לא אומר שאני גמרתי את התרגיל, כי 1, אני רוצה לעשות את כולו, 2, יש גם שם איזשהו סעיף שאומר שיש יותר מתשובה אחת נכונה, בכל מקרה בואו נמשיך, אבל אני גם רוצה בכל מקרה להתייחס לכל אחד מהסעיפים. יש עוד סעיף, והוא אומר שהנגזרת המכוונת בכיוון 3,0 היא 0. גם פה אני ישר טוען שזה נכון, כי הרגע ראיתי שהנגזרת לפי x היא 0, ו-x זה בכיוון 1,0. זה סתם וקטור לא מנורמל, אבל אמרתי לכם, אם הוקטור לא מנורמל, תנרמלו אותו. כשתנרמלו את זה, תקבלו 1,0, אז זה בדיוק כבר חישבתי את זה. כבר חישבתי את 1,0, זה יצא לי 0, כן? זה הנגזרת לפי x, אז גם זה נכון. קודם כל יש יותר מתשובה אחת נכונה, אבל בואו גם נתייחס לשאר הסעיפים. ושאר הסעיפים היו ככה, השם על הנגזרת בכיוון 0,1, או אם לא 0,1, אז
בכיוון, זאת אומרת, שיהיה אותו כיוון של 0-1, ומקסימום תצטרכו לנרמל אותו ל-0-1. בכל מקרה, אני אעשה את הנגזרת החלקית לפי Y, כי זה כמו 0-1, ואמרתי לכם, כל וריאציה שתהיה לא מנורמלת, אתם תנרמלו אותה ל-0-1, ו-0-1 זה כמו שאמרתי לכם, הכיוון הזה זה הנגזרת לפי Y. טוב, בנגזרת לפי Y אני צריך את הנוסחה הזאת, הגבול h שואף ל-0, f של 0 פסיק h, מינוס f, 0, 0, חלקי h. אם הגבול קיים, יש נגזרת לפי y, אם לא, אז לא. כולל אינסוף אגב, זה מבחינתי לא. f, 0, 0, 0, פה עוד הפעם, 0, h זה יצא 0. טוב, 0 חלקי h זה 0, אז גם הנגזרת החלקית לפי y בנקודה 0, 0 היא 0. כאן אמרו לי, הנגזרת המכוון בראשית בכיוון 0, 1 היא חצי. אז זה לא נכון, כי יצא לי 0. שוב, גם אם היה כתוב לי 0.2, זה עדיין אותה תוצאה כמו 0.1, בכל מקרה זה צריך לצאת 0, אז כאן המשפט שזה צריך חצי, זה לא נכון. ולגבי הסעיף האחרון שם, האם הנגזרת המכוונת בראשית בכיוון 8 מינוס 6 היא חצי? אז היות ולא בדקתי עם הפונקציה הדיפרנציאבילית ב-0.0, רק כדי שיש נגזרות חלקיות, אז, ולא בא לי ממש עכשיו לבדוק את זה, אמנם אני יכול אולי דרך רציפות לבוא, ואם זה לא יצא, זה לא דיפרנציאבילי. זאת אומרת, יכול להיות שהבדיקה היא לא סופה, אבל בכל מקרה, בואו פשוט נעשה את זה לפי הגדרה. כן? בואו נעשה את זה לפי הגדרה, ונראה אם יוצא לנו או לא. די קל לראות שהיא לא דיפרנציאבילית, כי היא לא רציפה גם, כן? תקחו מסלול שהוא y שווה x בריבוע, תקבלו פה גבול שהוא חצי, שזה לא האפס פה. היא לא רציפה, ואז היא לא דיפרנציאבילית, אז anyway, לא יכולתי להשתמש בנוסחה, הייתי חייב לפי הגדרה, אז זה הזמן שלנו להגדרה. אבל שנייה לפני אני מזכיר לכם, שכדי להשתמש גם בהגדרה אני צריך שהוקטור יהיה מנורמל, אז בואו ננרמל אותו. זה צריך להיות 8 מינוס 6 חלקי הגודל פה, הגודל פה זה 64 ועוד 36 שורש, שזה שורש 100 שזה 10, אז הנה כתבתי את הוקטור מנורמל, זה הוקטור שלי מנורמל. עכשיו בואו נכניס את זה לנוסחה. הנוסחה שלי היא f בכיוון u, נקודה 0, 0 זה הנוסחה הזאתי, שאלפא ובטא זה הוקטור המנומל שלי. אז בואו נכניס פה 4 חמישיות ופה מינוס 3 חמישיות. זה פשוט הנוסחה לפי הגדרה של נגזרת המכוונת בכיוון u, ששוב, באגף הזה אלפא ובטא זה אחרי הנרמול, כמו אצלנו. הנה, הכנסתי את זה. טוב, בואו נראה, f, 0, 0 זה עדיין 0, 4 חמישיות h ב-x להציב ומינוס 3 חמישיות h להציב ב-y, אנחנו מציבים את זה כאן, אנחנו מקבלים את הדבר הזה. שימו לב שה-h מפה וה-h מפה יצטמצם, אם תיקחו מפה h בריבוע ומפה h בריבוע גורם משותף, הוא יצטמצם עם ה-h בריבוע פה, סך הכל זה מה שנקבל. עכשיו, תשיפו כאן את ה-h ל-0, אז תקבלו את החלק פה במונה חלקי המחנה. יפה, עוד קצת צמצמו את זה מינוס 3 חמישיות 1, מצוין. טוב, עכשיו קצת צמצומים, אתם יודעים, ה-5 בריבוע, אם ה-5 יעלה למעלה, זה 5-1 למטה. מינוס 3 יהיה פה, ופה יהיה 16 למעלה, נו, משהו כזה. סך הכל מינוס 16 חלקי 15. זה אני מגזרת המכוונת בנקודה 0-0 בכיוון U. מה היה לנו שם? קודם זה היה לנו, אני מגזרת המכוונת בכיוון 8 מינוס 6 היא חצי, לא, היא מינוס 16 חלקי 15, אז זה לא נכון. ואם אנחנו ככה רוצים את התשובה הכללית, מה הייתה התשובה הנכונה, אז כמו שאני מזכיר לכם, היה לנו א' וב' היו נכונים, אז סך הכל ג' זו התשובה הכי נכונה, יש יותר מתשובה אחת נכונה, ופה אנחנו נסיים, אז שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.